מועדים לשמחה, שיהיה לכולנו באמת חג שמח. יש עניין, אנחנו נמצאים עכשיו בחג הסוכות, זה חג של השמחה. אנחנו נשתדל בעזרת השם לדבר עכשיו על פרשת וזאת הברכה, שבסייעתא דשמיא אנחנו נלמד, נקרא את זה בשמחת תורה. אומרת התורה, פרק ל"ג פסוק א', וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים לבני ישראל לפני מותו. שואל רבנו האור החיים הקדוש, אנחנו יודעים שמשה רבנו עכשיו הולך להיפטר מהעולם. אז גם הכתוב ישר, דבר ראשון, גם יש וו, וזאת הברכה, זה שאלה ראשונה. וגם, אנחנו יודעים, משה רבנו עד עכשיו מדבר אל עם ישראל, אנחנו יודעים מי מדבר. אז גם משה רבנו, עכשיו התורה מציינת לנו עוד פעם לפני מותו. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו מכל ישראל, אמן. אחרי שקראנו בפרשה הקודמת, פרשת האזינו, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בפרק למד ב' פסוק ממתת, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו אשר בארץ מואב, אשר על פני ירחו, וראה את ארץ נען אשר אני נותן לבני ישראל אחוזה. למה? ומות בהר אשר אתה עולה שמה. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אומר למשה רבנו שהוא ייפטר מהעולם. למה? ואסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך באור ההר, ואסף אל עמיו. למה כל זה? אומרת התורה, על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל. במערבת קדש, אומר רבנו האור חיים הקדוש, משה רבנו נפטר בגלל עם ישראל באיזשהו מקום. בגלל ההנהגה, עכשיו, משה רבנו הניג את עם ישראל. איך ההגדרה של האור חיים הקדוש? רץ אחריהם כסוס. כל הזמן נתן להם, הניג אותם, ובסוף מה קרה? הם גרמו גם איתה. אומר רבנו האור חיים הקדוש, לכאורה, בן אדם רוצה להתרחק ממי שעשה לו רע. אז עכשיו משה רבנו יודע שהפטירה מגיעה בגלל עם ישראל, לכאורה הוא רוצה להתרחק מהם. והנה אומרת לך התורה, לא רק שמשה רבנו לא מתרחק מהם, אלא וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. משה רבנו מברך אותם, אז תגידו נכון, מה החוכמה? משה רבנו אומר, רבנו החדוש, ענב מכל האדם. נכון שהוא ענב מכל האדם, אבל עדיין משה רבנו משתוקק להמשיך להנהיג את עם ישראל, להמשיך לעשות עבודת השם, להיכנס לארץ ישראל. אבל האהבה שלו והצדקות שלו, אף על פי מה שהם גרמו לו, משה רבנו אומר את התורה, וזאת הברכה, הברכה המעולה, מברך אותם לפני מותו, ואין לו שום הקפדה על עם ישראל. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שיזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש הגוף, שיהיה כולנו מועדים לשמחה ובשורות טובות.